היי, רציתי לשאול לגבי משהו שחזר הרבה פעמים, שאני שומע גם, לא רק בסרט הזה, גם באופן כללי, שאומרים שהסרט הזה, כאילו המסר שלו זה השחרור, תהיו מי שאתם, ואז אנחנו רואים את פרנק, שהוא בדיוק האנטיתזה של זה, שהוא באמת לוקח את זה לכיוון הזה, כשברד וג'אנט נשאבים לתוך העולם הזה, אז הם יוצאים חבולים נפשית, ולמה, כאילו, אני אישית לוקח את זה לכיוון של, איך אני אסביר את זה טוב, אני על 2 שנה, אז אני מצטער שאני קצת מגמגם, שכאילו עזבו להיות שמרן, להיות מתירן, העיקר הוא החיבור האנושי, כן, אחרת פשוט הולכים לאיבוד. אבל כאילו, למה בכל זאת המסר הזה, כאילו, למה הסוף של פרנק וכל מה שקורה לזה לא מאחיר בעיני הרוב המכריע של המעריצים, לפי מה שראיתי, את המסר הזה? כאילו, זה נראה כמו הסוף, כאילו הסוף רק מהשפתיים או משהו, או לא יודע. כן, אני מבין לגמרי למה אתה מתכוון, שיש משהו בסרט שהוא כאילו בסופו של דבר כן קצת שמרני, כי הוא כאילו הכל פרנק מת וכאילו הכל נעש, הוא נענש, ויש איזה משהו שכאילו סוגרים את זה חזרה ושמים את הכל בקופסה וזה כאילו מאוד ניט וכולי. מצד שני, ג'אנט וברד כן השתנו, כאילו בטוח שהם יצאו מזה מאוד שונים וכולי. אני חושב שיש פה מורכבות, וגם זה, כשמדברים על דברים שלא כוללים בסרט, יש לנו אקדמאים שמדברים בסרט, והם דיברו על דברים שמרתקים אותי והייתי רוצה לכלול, וגם עכשיו אני מסתכל ואני אומר, וואו, כללנו יותר מדי מהם. וזה, היה לנו ג'פרי שמדבר ומדבר על איך שדרקולה זה בעצם טקסט שהוא קוויר, וזה, ורוקי הביא את זה ליותר משהו, כאילו אני יכול לדבר על הדברים האלה שעות, ויש מורכבות לסרט, אבל בעצם החלטנו להתמקד במה שרוב האנשים באמת מרגישים מזה, בין אם זה, אתה יכול להגיד שזה מוצדק לגמרי או לא, שזה הם כן מרגישים סוג של שחרור, ואני חושב שזה משהו שהוא מעבר לסרט, זה לא רק הסרט עצמו, השחרור בא מהקהילה שנוצרת, והיכולת שלהם לבוא שבוע אחרי שבוע, או חודש אחרי חודש, ולהיות עם אנשים אחרים כמוהם, או שונים לגמרי, שפשוט מקבלים אותם כפי שהם, הם יכולים לשנות את המגדר שלהם כל שבוע, וזה בסדר, מקבלים אותם, זה לא שופטים אותם. אז אני חושב שפה הקהילה שנוצרה היא בעצם יותר חזקה מהסרט עצמו.